טוב, אז אנחנו, יש לנו שתי פסקאות קטנות בסוף פרק א', נראה אותם. עניין, ה' בחינות נרנכי פנימיים, והמקיפים הם ב', חיה ויחידה. צריך לדעת, כי גם בה' בחינות פנימית, יש מקיף בכל אחד, כנפש נדב אביהו ואליהו זל. אבל אלו הבית מקיפים הם אחרים כוללים זולת ה' מקיפים שבפנימיות. ואות לזה שבאלו המקיפים הפנימיים יש יותר מה' שהוא מקיף, הוא מקיף למקיף, הוא מקיף לבית המקיפים, כנזכר בפרשת ברכת כהנים. אם כן, כל אלו זולת אותם הבית כוללים. זאת אומרת, קודם כל מילה אחת על העניין בכללותו, אחר כך משהו על נדב, אביהו ואליהו, אבל באופן כללי, ברור שלכל המדרגות יש את כל, את כל הבחינות, זאת אומרת, יש אור פנימי ואור מקיף, זה נקרא מקיפים הכלליים, זאת אומרת, יש מקיפים פרטיים, ויש מקיפים כלליים. מקיפים פרטיים זה מקיפים שיש לכל בחינה ובחינה בפני עצמה, וזה בוודאי יש לכולם את הכל. מדובר על המקיפים הכלליים, אז החיה ויחידה הם איזשהו מקיפים מיוחדים, שהם סוג של מקיפים בלי אור פנימי. זאת אומרת, זה מקיף כולל שהוא כאילו כולל את כל המקיפים, את כל המערכת כולה. אבל הדגש הוא שזה רק המקיפים הכללי. מעבר לזה, לכל הבחינות יש תמיד את הכל, את כל החמש בחינות, וגם לחיה ויחידה שבכל בחינה יש מקיף, יש אור מקיף ואור פנימי. הנושא של נדב ואביהו ואליהו, יש פה זה משהו מעניין שהלשם מביא בעניין הזה, הוא כותב, כמה שורות אני קורא מלשונו, זה בעמוד קפ"ח, והראיה היא מנפש נדב ואביהו ואליהו, שמבואר בשאר הגלגולים, כי נדב ואביהו הם לקחו מהנפש דאצילות שהיה באדם הראשון את האור המקיף שלו. ואליהו ז"ל זכה לשניהם, אין לאור פנימי ואין לאור המקיף. אלא שהאור הפנימי נכנס בו בבחינת גלגול, הוא תכף משנולד, וזה היה עיקר נשמתו. האור המקיף נכנס בו רק אחר כך, והוא בבחינת עיבור, בקנאו את קנאת השם כאשר הרג לזמרי, ואז זכה שנכנס בו נפשות נדב ואביהו, שהיו מבחינת אור המקיף של נפש דאצילות האדם הראשון. הרי לנו על כל פנים, כי ישנם בחינת אור פנימי ואור מקיף גם בנפש. מה שאמרנו שהמקיפים הם רק מהחיה ויחידה, הכוונה היא על המקיפים הכוללים כנזכר. אז אם כן, יש פה איזה משהו מעניין בעניין של נדב ואביהו, שהם קיבלו איזשהו אור מקיף מאדם הראשון, וזה ראיה, כן, זה מהנפש של האצילות של האדם הראשון, וזה מכאן ראיה שלכל הבחינות יש אור פנימי ואור מקיף. עצם העניין שנדב ואביהו ואליהו הם כאלה עם אור מקיף, אפשר להבין את זה על פי ההסברים המפורסמים שיש על נדב ואביהו, שבעצם הם לא יכלו להיכנס לתוך המסגרות המצומצמות של העולם הזה. וכידוע, המדרשים, הנדב והביאו, שזה בגלל שהם לא נשאו נשים, או כל מיני דברים אחרים שהם לא יכלו להיכנס, הם לא יכלו לעמוד בעניין הזה של איסור לשתות יין, או פרועי ראש, כל הדברים האלה שהם ביטוי לצמצום, בעצם לאור הפנימי, כן? זה, האור הפנימי הוא מצומצם בתוך המסגרת, ולכן הוא מחייב גם לצמצם גם את הרצון להתפשטות האור בלי הגבלה.
ונדב ואביהו, כידוע, היו עם נשמות מאוד גדולות, אז פה רואים קצת יותר לעומק מה הכוונה נשמות גדולות, וגם מהי נשמות עם אור מקיף. נשמות עם אור מקיף זה נשמות כאלה שלא, הן רק מקיפות, והן לא יכולות להיכנס פנימה לתוך, לתוך המערכת, ומבחינה מסוימת גם אליהו הנביא, יש לו בחינה כזאת, ככה שהוא עולה בסערה השמיימה, והוא קיבל את ה... הוא קיבל משהו מהמקיף שלהם, זה משהו שהגיע אליו. הכל פנים, זה פה בעצם קצת דרך אגב, רק להוכחה. זה הוכחה לזה שלכל הבחינות יש אור פנימי ואור מקיף, מלבד החיה ויחידה, הכוללים שהם רק מקיפים. זה אם הבנתי נכון, כל הבחינות הכוונה, כאילו לנפש לנפש, רוח לנפש וכן הלאה? כן. כן, כן. כל הנרנחה, כל הנרנחה, הנפש, הרוח, הנשמה, לכולם יש מקיף. תת חלוקה פנימית. גם ליחידה והיחידה, בוא נגיד ככה, גם לחיה והיחידה שלהם, יש אור מקיף ואור פנימי. זאת אומרת, מה שכתוב כאן שחיה ויחידה, אין להם אור פנימי, אלא הם רק מקיפים, זה לא נכון על החיה והיחידה של הנפש, על החיה והיחידה של הרוח, על היחידה ו... לכל בחינה ובחינה פרטית, יש גם בחיה והיחידה שלהם, יש להם גם אור פנימי וגם אור מקיף. רק כשמדברים על ממש על כללות העולמות כולם, אז שם היחידה, החיה והיחידה הם, הם, הם בכזה, אפשר לקרוא לזה בכזאת מדרגה, בכזה גובה ש, שזה לא, הם, הם לא, אין להם אור פנימי, כבר אין להם, אין להם את ה, את ה, את היכולת להצטמצם בתוך המציאות, אלא הם רק מקיפים אותה. כל הפסקה הזו, אוקיי? אני שואל, אז רגע, אז לחיה ויחידה אין תת התפרטות. הכוללים, חיה ויחידה הכלליים. החיה ויחידה הכלליים. הכלליים. כן, אבל ברגע יש ברגע שיש נשמה, אז יש נשמה לנשמה, נכון? ויש רוח לנשמה, ונפש לנשמה. יש חיה ל... ויש חיה לנשמה. ויש חיה לנשמה, ויחידה לנשמה. ולהם יש... שזה הפנימי, שזה האור הפנימי של בעצם העניין של הנשמה. בדיוק. אבל לחיה עצמה, העליונה, כאילו... העליונה, אין לה אור פנימי. אין לה משהו, אין לה תת התפרטות. נכון. אוקיי. כן. זה, הדגש הוא שלא נחשוב שבכלל אין להם, כי זה ודאי לא נכון, כי ברגע שהן נמצאות כחלק מהמערכת המערכת הפנימית, אז הם, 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 הם בתוך רק החיה והכוללים. כל העניין הזה נמצא פה קצת, אפשר להגיד בדיוק דרך אגב, אבל זה לא ממש הנושא פה, נגיד ככה. זה לא הנושא העיקרי פה, מה שרואים את זה, כן, אנחנו בסך הכל, אנחנו נמצאים פה ביציאת האורות מאק, שזה בעצם בניית עולם העקודים, ובתוך זה, ככה, לפעמים הוא ככה, טוב, נכנסת ככה איזה פסקה כזאת, שזה לא הנושא העיקרי, נגיד ככה. כן, בפנימיות האק יש הוויה אחת, אשר אק הוא לבוש אליה, ומדלת אותיותיה יוצאים דלת הוויות ונגלים לחוץ של אק. והם הוויה דאב, כאילו יש, זה קיצור פה, כן, הוויה דאב, הוויה דסג, הוויה דבן, הוויה דמה. והם במצח אחת. מה שקדם הוויה דבן להוויה דמה, הוא סוד תפילין דרבנו תם, והוא סוד, נקבה תסובב גביה. גם פה שני דברים להסביר. אחד, יותר פשוט, יותר מובן. בעצם זה כל הפרק, אנחנו מדברים על זה, וגם בהמשך. אנחנו מדברים על זה שבתוך האק יש לנו למעשה אור פנימי, מאוד מאוד גדול, שהוא לאט לאט יוצא החוצה, והיציאה שלו החוצה היא יוצרת את עולם העקודים, ש,
בהמשך שלו יהיה תיברי האצילות. וההוויות האלה הן הוויות דאב, הוויות דסג, הוויות דמה, הוויות דבן, כל ההוויות האלה נמצאים בתוך האק ויוצאות החוצה. זה בעצם דברים שראינו והם פשוטים. מה זה פשוטים? הם כבר מוכרים. הם פשוטים, אבל הם מוכרים. מה שפה מעניין, שגם כבר ראינו, אבל עכשיו זה הרבה יותר חד, תשימו לב שהסדר פה הוא כמובן לכאורה לא הסדר הנכון, נקרא לזה ככה. הסדר הוא אב, סג, מה ובן. הרי מה זה הזכר, והבן זה הנוקבה, ולכאורה סדר המדרגות זה אב וסג, שזה חוכמה ובינה, או כתר וחוכמה ובינה, ואחר כך מה זה רנפין, והבן שזה נוקבה. או, זה ממש מצורף. שכנעת אותנו שהנקיבה זה החיים עצמם, ולכן זה יוצא, אני זוכר את זה, זה... מעולה. אתה פגע בי מאוד, לכן אני זוכר את זה. אז בדיוק, אז פה זה כתוב ממש בצורה מפורשת, כי אפשר לראות פה שהסדר של יציאת העולמות זה הוויה דבן קודמת להוויה דמה, ואז יש פה שני יסודות שהוא מדבר עליהם. סוד אחד כבר דיברנו עליו, שזה הסוד של נקבה תסובב גבר. זאת אומרת, נקבה יש בה משהו שהוא שייך לעולם העיגולים, שהוא בעצם העולם של הטבע, והוא בעצם העולם של החיים עצמם, שבסוף כל המציאות תתעלה, וזה הכוונה שהנוקבה תעלה, ותהיה אשת חי עטרת בעלה, כל הנקבה תעלה ותהיה יותר, עוד יותר גבוהה מהזכר, שזה הבחינה של נקבה תסובב גבר, וסוד של תפילין של רבנו תם. אז מה, איך זה קשור לסוד של תפילין של רבנו תם? אז יש מקום להסביר את זה, על התפילין של רבנו תם, והיה עם שמוע קודם לשמה. כן, זה בעצם ההבדל בין הפרשיות של רשי לפרשיות של רבנו תם, שבפרשיות של רשי, אז שמה והיה עם שמוע קדש והיה כי הביאך, ואז י' כי ו' כי, ובתפילין של רבנו תם זה והיה עם שמוע שמה קדש והיה כי הביאך. ואני לא זוכר אם השתיים האחרונות גם כן שונות או לא, אני כרגע לא זוכר, אבל על כל פנים, לעניין שלנו זה מאוד מאוד מובן, כי הרי שמה זה בעצם קבלת מלכות שמיים, זה כאילו יותר מקביל לזה אנפין, זה יותר המויכין, והבעיה עם שמוע זה קבלת עול מצוות, זה המציאות, זה החיים. ולכן, בתפילין של רבנו תם, שזה הסוד של הנקבה שהיא קודמת לזכר, אז בעיה עם שמוע קודם לשמה. כי בעצם והם שמוע זה החיים, והם שמוע תשמעו מצוותיי, אשר אנוכי מצווה אתכם היום, ודובר על חיי המצוות, חיי המעשה, ולא על הרציונל, לא על הרעיון, על שזה מה שהזכר מביא, כן? הזכר מביא כאילו את כל עולם המחשבה, את כל בחינת החוכמה, והנקבה עושה מזה חיים, עושה מזה בינה, דבר מתוך דבר. ולכן, זה הכל פה קשור שההוויה דבן יוצאת לפני ההוויה דמה, ולכן זה סוד של תפילין של רבנו תם, זה הסוד של נקבה תסובב גבר. כנראה זה גם הסוד, כבר אני נכנס לרק מה שנראה לי, אבל נראה לי שזה נכון, אבל צריך לבדוק את זה יותר לעומק, יש ככה כל מיני אמירות כאלה ש... על זה של העתיד לבוא, תפילין של רבנו תם, בעצם הם... יש בהם בעצם עומק יותר גדול מהתפילין של רשי, ובכל זאת במציאות שלנו אנחנו יודעים שאנחנו פוסקים בעיקרון כאילו כמו רשי, ואנחנו בעיקרון מניחים תפילין של רשי, זה הסטנדרט של כולם, ומי שככה מקבל על עצמו קצת מחמיר וזהו, זה מניח גם של רבנו תם, ברוך השם היום זה הולך ופושט, זה כנראה חלק מהעלייה של הנוקבה, שזה הולך ופושט, וכבר זה לא כזה יואר על להניח תפילין של רבנו תם, אתה רואה כבר בבתי כנסיות כבר הרבה מאוד אנשים, גם אנשים פשוטים ורגילים, מניחים תפילין של רבנו תם, וכנראה זה חלק מהסיפור הזה, יש רשות מן השמיים של רבנו יעקב,
אחד מהראשונים, שהוא שואל שם ואומרים לו שבעצם בשמיים מניחים תפילין של רבנו תם, שזה בעצם כאילו איזשהו מקום, זה כאילו התפילין האמיתיים, ובכל זאת במציאות שלנו, שוב, אנחנו בסדר הרגיל של העולם, אז זה אנפין קודם לנוקבה, מה קודם לבן, ורשי, תפילין של רשי קודם לרבנו תם וכולי, אבל בעומק של הדברים זה בעצם מדרגה יותר גבוהה, ולכן זה בחינת בן, בחינת החיים, כמו שדיברנו על זה קצת בפעם שעברה. אז זה לא קצת מוזר, סליחה, שנקבה זה דווקא בחינת בן? זה כמו ש אצל אברהם אבינו את הבת שיש קרא לו בקול, בעצם זה גימטריה בן, אבל זה גם בת, זה קשור קצת לזה, או שזה כן, זו שאלה מעניינת. אולי עד רבה, אולי זה כאילו אומר שזה הבן האמיתי, כאילו זה הבן היותר גדול. זה התולדה האמיתית כאילו. כן, הרי בן, דיברנו על זה שזה פעמיים שם הוויה, וזה בעצם יש בנוקבה, יש בעצם זה משהו שכולל, כאילו היא כוללת את עצמה, אבל היא כוללת גם את היא כוללת גם את הזכר בתוכה, לכן היא פעמיים שם הוויה. אז אולי גם מה שאתה אומר, זה ככה הערה מעניינת, לא באמת שלא התבוננתי על זה אף פעם ככה, באמת נקודה למחשבה. אני זורק ככה במבט ראשון, נראה לי אולי אפשר לומר משהו בכיוון הזה, אבל מעניין עוד להתבונן בזה. טוב, אז עד כאן סיום של הפרק הקודם, אנחנו בעזרת השם ממשיכים לפרק ב'. מהדורת עניין, אחר כך באו הטעמים, כן. מה זה, באמצע אצלי בספר יש מוהרחו עניין מה ובן, מה זה? זה ההגעה או מה? איפה? ההגעה למטה של המוהרחו? אני לא יודע אם זה הגעה, לא כתוב אותי הגעה, אבל כתוב מוארחו, עניין מה ובן אפשר. לא, זה הגעה, כן, כן. זה הגעות שהם, עד כמה שאני זוכר, הם לא של חיים ויטל עצמו. מי בא להגעות האלה? לא יודע, לא רוצה כרגע ככה לעכב, אני לא זוכר, אבל עד כמה שאני זה לא של זה לא של המערכו עצמו, אבל עוסקים בהגעות האלה, כמובן מי שכותב אותם כמובן יודע מה הוא כותב, לא זוכר מי זה בדיוק, אבל בסדר, זה כבר מה שנקרא עיון מעמיק, נגיד ככה, אם אתה לומד ככה את הספרי הפרשנות, פחות בלשם, אבל יותר אפשר למצוא את זה בשורשי הים, לפעמים גם קצת בקרם שלמה, שהם מפלפלים על ההגעה הזאת, כאילו מנסים לתרץ את הקושיות שלה וכולי, אבל זה כבר באמת, זה כבר רמה של עיון שבעזרת השם, בפעם הבאה, בסבב הבא. כן, אנחנו יודעים את נקרא לזה את הפשט, משתדלים להעמיק בו, אבל בעזרת השם. טוב, מדורת עניין. אחר כך באו הטעמים האמצעיים, והם בחינת אור היוצא מחותם דאק. וחותם גימטריה סג. גם מכאן נמשך ויוצא אור, דרך בית נקבי החותם, ימין ושמאל. ימין מקיף ושמאל פנימי, על דרך הנזכר באוזן. ונמשכו ביושר עד החזה שזה עד. וזהו עיקר האור. אמנם, הערתו גם כן הוא מתפשט אל צד האחור, ומסבב בכל סביבות העק. והנה כאן, תכף נחזור, אבל היא קורה קצת ברצף, והנה כאן התקרבו האורות אלו הפנימיים
במקיפים שלהם יותר מאורות האוזניים, כי נקבי החותם סמוכים מהם. אבל עם כל זה נחלקו לשניים, והם מתחברים ביחד. ועל כן, גם באורות האלו לא היה בחינת כלים. ומה שנתווספו באילו יותר, מבחינת האוזניים, דע, כי החותם הוא עוד וב, מה שלא גורסים את המשפט הזה, אז אם כן נקרא את זה ברצף, ומה שנתווספו באלה יותר מבאורות האוזניים הוא, כי צורת עוד וב, שבתוך עוד ה', אשר באוזן, הייתה כלולה עמו. נתגלתה אתה. ומה שהייתה אז בחינת ה', נעשתה אתה בחינת בית אותיות. ד' וב. להורות יציאת אות וב לחוץ וגילויה. והוא סוד זר אנפין שבכאן נתגלה. ואומנם לא נעשה את וב לבדה. אומנם היא נחלקת גם כן לשישה חלקים, והם וב אלפין. וטעם הדבר, כי ה' פרצופים הנכללים באות ה', שהם אריך אנפין, הבא ואימא, זר אנפין ונוקבה, והם נקרא יחן רן, כן, יחידה חיה ונערן, נמצא כי זר אנפין הוא בחינת רוח כנודע. והנה הכתוב אומר, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו. להורות כי בחינת רוח נתגלה באפו, שהוא החותם. לכן, בזה החותם נתגלה בחינת זר אנפין, ונתחלק לבב קצוות שבו. אז זה כמה עניינים פה, קצת להסביר את הדברים. הדבר ראשון, טעמים אמצעיים, אני מזכיר שטעמים, יש טעמים מעל האות, טעמים באמצע, טעמים מתחת. האורות של האוזן זה טעמים עליונים. האורות של החותם, שבזה אנחנו עוסקים עכשיו, זה טעמים אמצעיים. טעמים אמצעיים זה הפסק והמקף. שמיד פה בהמשך הפרק הוא מגיע לדבר עליהם, אלה בעצם שני הטעמים היחידים שיש באמצע המילה. וזה כמובן לא סתם, הוא תכף יסביר למה זה הטעמים האלה, אבל כרגע הוא עוד לא נכנס לזה. אז אם כן, הטעמים האמצעיים הם קשורים לאורות החותם. כמובן, הטעמים התחתיים, כן, אלה שמתחת למילים, הם כמובן יהיו קשורים לאורות הפה. מה זה קל מאוד לזכור את זה, טעמים עליונים אוזן, אמצעים חותם ותחתונים פה. אז זה נקודה ראשונה. נקודה שנייה, חותם זה גימטריה סג. אז להזכיר, בעצם אורות הסג עצמו, הם נמצאים בכלל באוזן. החותם הוא גימטרי הסג, כי בחותם יש הערה. יש הערה שמגיעה מהאוזן, וההערה הזאת היא מאפשרת לחותם בעצם להיות הנשמה של הזר אנפין, של המה. זאת אומרת, בעצם הסג עצמו הוא שייך לאוזן, זה בחינת נשמה. החותם הוא כבר שייך לשם מה, בחינת הרוח, בחינת זר אנפין, שבעצם זה לא סג, סג זה למעלה יותר. אז למה אומרים שחותם זה סג? כי הוא הנשמה של, הוא הנשמה של החותם. זאת אומרת, השם מה לא יכול, הוא לא יכול, נקרא לזה, להיברות, כמו שהגוף לא יכול להיברות בלי נשמה. אז השם מה לא יכול להיוולד אם אין לו מאיפה להגיע. המקום שממנו הוא מגיע זה הסג. ולכן השם סג רמוז בגימטריה של חותם, אם כי לא להתבלבל, החותם עצמו הוא לא שם סג. זו נקודה חשובה שהלשם עומד עליה, כי במבט ראשון כל מי שקצת מכיר כבר את המושגים, בעצם שואל, רגע, חותם הוא לא סג, הסג זה באוזן, החותם זה מה? החותם זה זר אנפי. אז התשובה היא פשוטה, התשובה היא שבאמת נכון, החותם הוא לא שם סג, אבל הוא הנשמה, יש פה הערה של סג, ובזכות ההערה הזאת של הסג, הוא יכול להיות הנשמה של מה, שזה יהיה החותם עצמו, הזר אנפין עצמו, כמו שרואים מיד בהמשך. כן, אחר מכן,
הוא מזכיר בעצם את סדר יציאת האורות, אז זה כמובן עבר מהאוזניים לנקבי החותם. נקבי החותם הם ימין ושמאל, תמיד הימין הוא מקיף והשמאל הוא פנימי, ראינו את זה גם באוזן, שאוזן ימין אור מקיף, אוזן שמאל אור פנימי, גם בחותם זה אותו הדבר, והאור הזה ממשיך עד החזה של האק, וזהו עיקר האור. זאת אומרת, עיקר האור של האק, זה האור הזה שהולך באופן ישיר מהאוזן לחותם, הוא יעבור גם דרך הפה, הוא לא מזכיר את זה פה, ומגיע עד החזה. זה עיקר האור. אמנם, הערתו גם כן נפשט אל צד האחור, הוא מסבב בכל סביבות האק. אז הנקודה הזאת, נקודה מעניינת, חשובה, על אשם מאיר עליה, נקרא רק ממש משפט מלשונו של הלשם בעניין הזה, הוא אומר ככה, העניין הוא כי כשהעולמות הם זוכים, זה בעמוד קוף צדיק ב', מי שיש לו את הספר, כשהעולמות הם זוכים, הנה מאיר להם באור פני מלך חיים, והוא באור העיקרי הישר, הנמשך ביושר דרך פניו ממש, אבל כשאינם זוכים, אינו מאיר להם רק דרך הערתו אשר דרך סביביו, או רק מהערתו אשר דרך האחור ממש הכל פנים, כדי שלא תתחרב העולם. ואז הנה לא נמשך להם היערה, אלא רק לצורך קיומם לבד. לכן כתיב, יאר השם פניו אליך, שיהיה הולך ומאיר מהאור היושר העיקרי שבפניו ממש, ובאור פני מלך חיים. אך האור אשר סביבותיו ובאחוריו, הנה הוא נמשך רק לחיצונים, לבאים מכוחם, כדי שיתקיימו עד זמן ביטולם. וכולי. זאת אומרת, פה הוא ככה נותן איזשהו, הערה מעניינת על כך שבעצם אנחנו כל, לאורך כל החיים, לאורך כל ההיסטוריה, אנחנו כל הזמן מצפים להערת פנים. יאר השם פניו אליך ויחונה כאן. אנחנו רוצים הערה ישירה מהפנים ולא מהאחור. אבל אם אנחנו לא זוכים להערת פנים, אז יש הערה דרך האחור, וזה מה שכתוב כאן, ש גם האורות שיצאו כבר מאדם קדמון, מהפנימיות של אדם קדמון, הם יצאו, הם העירו באופן ישר, וזה היה הערת הפנים, אבל האורות האלה גם הסתובבו מסביב לאק, ואפילו הגיעו לצד האחורי, לאחור של אק, וזה כדי שיהיה קיום לעולם, גם כאשר העולם לא הולך בדרך הטובה, והוא לא מקבל, לא מגיע לו, נקרא לזה ככה, כן? לא מגיע לו לקבל את היערה, את השפע בצורה ישירה, אז הוא מקבל את השפע המינימלי הנצרך באור אחורי כדי להתקיים. אז זה רק להבין את המהות או את המשמעות של המשפט הזה, שהערתו גם כן מתפשט מכל סביביו וגם מגיע אל הצד האחור. והנה כאן, נתקרבו האורות האלה הפנימיים במקיפים שלהם. כן, כאן יש נקודה נוספת שכבר ראינו אותה, והוא חוזר עליה הרבה, כי כנראה היא נקודה מאוד משמעותית והיא חשובה. כל עוד אנחנו נמצאים באורות האוזניים ובאורות החותם, עדיין אין כלים. ולמה אין כלים? כיוון שאין מפגש בין האורות. וכדי שיהיה, זה נקרא בהמשך, זה נקרא בתישה. בתישה זה מפגש בין אורות, שזה יוצר כלים. כלומר, כשאור אחד, האור של ימין, פוגש את האור של שמאל, אני חושב שראינו את זה בזמנו, אם אתם זוכרים, באורות העיניים. איך אורות העיניים יוצרים את הכלים? בזה שאורות העיניים, כשהם מגיעים למטה, למציאות התחתונה של האורות שיצאו מהאדם קדמון, הם שואבים מהם, האורות העליונים שואבים מהאורות התחתונים את החלק היותר דק שלהם, ומה שנשאר זה החלק, מה שנקרא, האביות. החלק האבי יותר, הוא נשאר והוא יוצר את הכלים. כל זה קורה רק באורות הפה. באורות האוזן והחותם, זה לא קורה כי הם לא נפגשים לגמרי. באוזן הם לגמרי רחוקים, בחותם הם כבר יותר מתקרבים, אבל עדיין לא ממש מתקרבים, והשלב הבא יהיה באורות הפה, ששם הם יתקרבו, הם ייפגשו לגמרי.
זה מה שהוא אומר, נקבי החוטן סמוכים מהם, אבל עם כל זה נחלקו לשניים, והם מתחברים ביחד, ועל כן גם באורות האלו לא היה בחינת כלים. ועכשיו לחלק האחרון של הפסקה, ומה שנתפספו באלו יותר מבאורות האזניים הוא, זאת אומרת, אז מה עכשיו התחדש בחוטם שלא היה באוזן? אז הוא מסביר שצורת אות וו שבתוך אות ה' אשר באוזן הייתה כלולה עמו, נתגלתה את ה... ומה שהייתה אז בחינת ה' נעשתה אתה בחינת בית אותיות, דלת וו, לאורות יציאת אות וו לחוץ וגילויה. זאת אומרת, האות ה' שזה אורות האוזן, אני רק מזכיר, היוד זה החוכמה, זה הכתר, זה לגמרי למעלה, זה האורות הגבוהים של הגולגולת, והסג, האוזן, זה אות ה', לא אות יוד, זה האות ה'. האות ה', למעשה כשאנחנו פותחים אותה לשתיים, היא הופכת להיות ד' וו'. כן, כמובן המסגרת שלה היא ד', והרגל הפנימית של הה', היא למעשה הופכת להיות אות ו'. איפה אנחנו רואים את האות ו'? את האות ו' אנחנו רואים בחותם. איך אנחנו רואים את האות ו' בחותם? כי אנחנו נראה בהמשך הפרק, אבל לא נספיק כבר היום, נראה כל מיני בחינות איך רואים את האות ו' בחותם. מה שפה הוא אומר בינתיים כרגע, זה שאות ו' זה כמובן סוד זר אנפין, זאת אומרת, אם מסתכלים על י' ק' ו' ק', אז אנחנו יודעים שהיוד זה אריך אנפין, החוכמה, היוד זה חוכמה, ההי זה בינה, והוו זה זר אנפין, והוא מתגלה פה עכשיו בחותם. אמנם היא נחלקת גם כן לשישה חלקים, והם וו אלפין. כלומר, הוו הזאת היא לא יחידה אחת של וו, של שש, אלא זה שש שהם נפרדים לשש יחידות קטנות שכל אחד מהם הוא א', וטעם הדבר, כי האי פרצופים הנכללים באות ה', שהם אריך אנפין, הבא ואימה וזון, והם הנקראים כן, יחידה חיה, נשמה, רוח ונפש, נמצא כי זה אנפין הוא בחינת רוח כנודע. והנה הכתוב אומר, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו, לאורות כי בחינת רוח נתגלה באפו, שהוא החותם, לכן בזה החותם נתגלה בחינת זר אנפין, ונתחלק לבב קצוות שבו. איך בדיוק? אז קודם כל, לקחת את הידיעה הזאת, אפשר לומר, כנתון כביכול, כרגע לפני ההוכחות, נקרא לזה ככה, כאקסיומה. בוא ניקח את זה כרגע קודם כל כאקסיומה, שאנחנו עכשיו, אם היינו באורות האוזן, היינו עם האות ה', עכשיו באורות החותם, אנחנו עם האות ו', והאות ו' הזאת, אנחנו נראה פה מיד בהמשך הפרק, שהיא ממש רמוזה במבנה של החותם, מבנה של האף, הדופן הפנימית של של האף, עם שני הנחיריים. יש פה כמה וכמה הסברים איך אנחנו רואים את האות ו' במבנה ממש אפשר לומר הפיזי של החותם. אז הדבר הזה אנחנו נראה אותו, אפשר פה לראות עוד כמה שורות ככה רק בשביל לראות לפחות איזה דוגמה אחת או שתיים למה שאמרנו עכשיו, ובזה נסיים. אז נראה את זה, עוד את הפסקה הקטנה הבאה. אבל עוד ד' נשארת עוד אחת מחוברת, ועוד ו' נחלק לו' א', וכמו שנחלקה עוד ו' שבנקב החותם הימיני, כך נחלקה עוד ו' שבנקב החותם השמאלי, ובין כולם הם י' ב' א', ועם חותם הם י' ג' כמניין ו'. שימו לב, מניין ו' זה ו' א' ו', וזה בעצם, יש לנו את נקב ימין, נקב שמאל,
כל אחד מהם קיבל את האות וו מההי של האוזן, ואם נוסיף את שני הוווים האלה ביחד הם 12, אם נוסיף אותם עם החותם בכללותו, ביחד זה 13, שזה הגימטריה של איך שכותבים את האות וו, וכן בית וווים אלו עם החותם, שצורתה א' כנודע, כי בית נקבי החותם הם בית יודין, והכותל המפסיק ביניהם הוא צורת וו, הרי צורתה א', ואם בית וווים הנעל, הרי וו, והוא להורות כלמעלה בבחינת ראש, ששם מקום מוכין, הוא שם אב, הוויה דיודין, וכאן הוא שם סג, כי אין הפרש בין הוויה דאב להוויה דסג, רק במילוי דעות וו כנודע, כן? אז אם כן, בעצם במבנה של האף, יש לנו את האות א', איך יש לנו את האות א'? כי כל אחד מנקבי החותם הוא בחינת י', הנקב עצמו הוא קטן, הוא בחינת י', הדופן הפנימית שמחלקת בין שני הנקבים של החותם היא בבחינת ו', כי היא ארוכה. עכשיו אם אנחנו לוקחים את הו' הזאת והופכים אותה להיות הקו הנטוי של האות א', ושני האלפים, שני היודים הם שני הרגליים של האות א', אז יוצא שהמבנה של החותם הוא למעשה מבנה של האות א'. קח את הא' הזאת שהיא כל החותם, תוסיף אותה לשני הנקב ימין ונקב שמאל, שכל אחד מהם קיבל את האות ו' בעצם מאורות האוזן, מהרגל של ה-A, שהיא האורות של האוזן, אז שוב, אותו דבר כמו שראינו קודם, אז ו' של הדופן הימנית, והו' של הדופן השמאלית, פלוס האלף, שזה כל הצורה של החותם, כל המבנה של החותם, דהיינו הדופן הפנימית עם שני הנקבים, נקבי הנחיריים, זה יוצר אלף, וו, אלף, וו, נקב דופן ימין, דופן שמאל עם האלף הפנימי, יוצר וו, אלף, וו, וו, אלף, וו, זה, כך כותבים את האות וו בשם סג, כי ההבדה בין אב לסג, שבאב זה מילוי של יהודית, ובסג, הוו במקום יוד, היא מתמלאת באלף. והרי אמרנו, בתחילת הלימוד היום, שהנשמה של החותם זה סג. החותם עצמו הוא שם מה, אבל הנשמה של החותם זה השם סג. והשם סג רמוז גם בגימטריה של חותם, וגם בזה שהאות וו, וו, א', וו, היא המבנה של החותם כמו שהוא, כל זה רומז לזה שהחותם קשור לשם סג. עד כאן. אז מה בחותם? הכל סג. מה? לא, אנחנו עכשיו נמצאים בשורשים של החותם. החותם עצמו הוא שם מה? הוא זר אנפין, הוא גם אמר את זה פה. הוא אמר את זה פה. החותם הוא זר אנפין, הוא בחינת רוח. אם אתה לוקח נפש, רוח, נשמה, אז הפה זה הנפש, והאף זה הרוח. ורוח זה זר אנפין. אז זר אנפין זה הגוף, והנשמה של זר אנפין זה הסג. אז כדי שהחותם יחיה, כמו שאמרנו, כדי שלחותם יהיה קיום, אז הוא צריך שיהיה לו נשמה. ולכן יש לו בנשמה רשימו מהסג שהוא קיבל מהאוזן. בעצם אורות האוזן הם השם סג האמיתי. העצמות של האוזן זה שם סג. אבל מהעצמות של האוזן, האוזן נותנת הערה. יש תמיד הבדל בין העצמות לבין ההערה. ההערה של האוזן מגיעה לחותם, והיא יוצרת את הנשמה של החותם, כאשר החותם עצמו, כשהוא ייוולד, אז הוא כבר יהיה שם מה, הוא לא יהיה סג.
אז זאת נקודה, דיברנו על זה פה בתחילת הלימוד, הלשם אומר את זה, תראים לראות את זה פה בלשם, ממש בתחילת פרק ב', הוא מסביר את העניין הזה. כי זה ממש, השאלה שאתה שואל היא שאלה שכל אחד שלומד פה שואל את עצמו, כאילו, למה כל הזמן מדברים על החותם ומדברים על שם סג? אז הלשם, אני חושב שהסבר שלו מאוד, מאוד יישב את דעתי ולא בעניין הזה. ולכן זה גם מסביר שכל הזמן אנחנו התקלים כאילו גם וגם, אתה צודק, זה כאילו מבלבל, רגע, הוא מוכיח שעות וו זה השם, זה סג, אבל אנחנו לא, אנחנו במה? אנחנו לא בסג, אז לא, אנחנו בסוף נגיע לשם מה, זה הכל חותר לזה שהחותם יהיה מה, אבל הוא לא יכול להיות מה בלי ההערה של הסג שבעצם תיצור אותו, תוליד אותו כאילו. איך? אבל וו, הסברנו עכשיו שוו זה סג, בעצם בוו, א' וו. נכון. נכון? כן. בעצם וו, אולי זה יבוא בהמשך, אבל אני שואל, וו זה בעצם וו קצוות, זה רנפין. נכון, נכון. זה בדיוק, זהו, זה בדיוק. זה בדיוק העניין. הוו, כשאתה מסתכל על שם הוויה, יוד קי וו קי, אז וו, כמו שהיא, זה באמת זה אנפין. וו היא זה אנפין. וו היא רוח חיים, כמו שהוא אומר, כל אשר נשמת רוח חיים באפיו. אז הרוח היא באפיו. והרוח היא זה אנפין, והיא נמצאת באות וו, בכללות השם הוויה. אבל השורשים שלה מגיעים מהשם סג. וכיוון שהשורשים שלה, אני אמרתי בהתחלת הלימוד היום, זה כמו בן אדם שיש לו גוף ונשמה, אז הנשמה רמוזה בו. זאת אומרת, כאילו הנשמה היא לא מחוץ לו. הנשמה היא צריכה להיות רמוזה בו, כי בסוף היא יצרה אותו, היא השורשים שלו. בסוף מה שאתה רואה זה את הגוף. אתה רואה את אנחנו רואים את הצד החיצוני. אבל כשאתה שואל מי הוליד פה את הדבר הזה, מאיפה זה הגיע, זה הגיע מהנשמה. ולכן, לכן, כל הזמן הדגש שלו פה זה להראות איך האות וו נולדה בעצם מהאות ה' שהיא האוזן, שהרגל של ה' שזה אות וו, הרגל הפנימית של ה' שזה האות וו, היא בעצם ירדה לתוך החותם, כנשמה לחותם, ויצרה את החותם. כאשר החותם עצמו הוא כבר יהיה, הוא יהיה שמה, הוא יהיה איזה רנפי. אז לכן, זה המורכבות שכל הזמן יש פה בתוך כשאתה רואה את האף, אתה רואה וו. אבל כשאתה מסתכל על הפנימיות של האף, כשאתה מסתכל איך הוא בנוי, איך החותם בנוי, אז אתה בעצם רואה את השם סג בתוכו. על ידי שתי הדפנות של הוווים והעמוד באמצע, שהוא בעצם יוצר את האלף. אז וו, אלף, וו, שני הנקבים זה שני יהודים, עם הדופן האמצעית, אז זה יוצר מבנה של אות אלף, דופן ימין וו, דופן שמאל וו, כל הפנימיות של האף זה אלף, וו, אלף, וו, בעצם כשאתה רואה את המבנה הכללי של האף, אתה בעצם רואה את השם סג. כשאתה נכנס כאילו לתוך הפרטים, תיכנס לתוך האף עצמו, אתה כבר תהיה כבר בזה רמפי. אבל בכלליות, בנשמה שלו, אתה רואה את שם סג. תראו, זה ממש כדאי, הלשם ממש, מי שאין לו את הלשם, ממש כדאי לקנות אותו, חלק הביאורים. ממש לשון בהירה מאוד, ככה אפשר או לפני הלימוד או אחרי הלימוד ככה קצת להתכונן, לחזור, זה גם מה שאני עושה, אני הרי לא, אני יודע בדיוק כמוכם, לא יודע כלום בדיוק כמו כולנו, אבל משתדל קצת לעיין ככה לפני כן, קצת לנסות להפנים, פשוט ממש מראה מקום לכם, תסתכלו שם, תראו ממש מסביר את זה נפלא מאוד. כן, בסדר, בעזרת השם, לאט לאט מעכלים את הדברים. תודה רבה. יישר כוח גדול. תודה רבה. ערב טוב. תודה רבה. שלכם, ברוכים תהיו. בעזרת השם, נתראה.
הרב? יש שאלה ליון, יונתן. הרב שומע? כן. אפשר לשאול שאלה? כן, כן, שומע. מפרשת שבוע, זה ככה, כשקראתי בשניים מקרא, לא יודע למה, זה לא הקפיץ אותי, ותוך כדי קריאת התורה, קפץ לי שכתוב, לא משנה, לא רציתי להביא את החומש, אבל קפץ לי שכתוב, חוכמה ותבונה ודעת. קפץ שכתוב תבונה ולא בינה. לא יודע ב... כן, טוב, זה, אני לא יודע, אבל זה ברור ש... זה ברור שזה... זה משמעותי מאוד, כמובן. הסתובבתי לחבר, ככה אמרתי לו, מהצד שכתוב תבונה, והוא אמר, תודה, אני רק יודע שאני מכיר זה שכאילו בצלל ידע את כל מה שמיוחד בבצלל, זה שידע את כל האותיות, לא זוכר מה הוא אמר. צרף, אותיות שנבראו שמיים וארץ. אז הוא כאילו... טוב, בסדר, זה משהו באופן כללי, זה ברור, זה נכון, אבל בינה ותבונה, זה... תבונה היא החלק התחתון של הבינה, כלומר היא יותר החלק ששייך ל... אפשר אולי להבין את זה על פי זה ממש בצורה הכי שטחית, כאילו, אבל אני ככה גם כבר שאתה שואל ושואל טוב, אז בסוף הוא עסק פה ב... אמנם זה בניית המקדש, אבל זה בנייה של המציאות, כלומר זה... זה כבר משהו שאולי אולי, אולי נכון לומר שכאילו פה זה החלק התחתון של הבינה, לא... חלק העליון של הבינה הוא שייך יותר לחוכמה, הוא כאילו שייך יותר לתיאוריה. חלק התחתון של הבינה, שזה התבונה, התבונה כבר שייכת יותר לדעת, היא שייכת יותר כבר לזרנפין, לבניית המציאות. אז כיוון שפה מדובר על... ידע לצרף אותיות שנבראו בהם שמיים וארץ. אז הוא בונה את השמיים ואת הארץ, אז מבחינה הזאת, אז דווקא אפשר להבין, אבל כן, אבל זה ודאי דבר ש... אבל זה כבר אי אפשר, זה ממש... זה פשוט, זה מושג שכל כולו זה, אז בטוח פה שקצת עיון כבר ידובר בזה. אז כן, יש על כוח, זה, כן, זה קריאה אחרת של התורה, ווי העמודים, עד שאתה רוצה להגיד על הוו, שיש ווי העמודים, זאת אומרת, זה כל ה... מה? סתם. אבל בסדר, בעזרת השם, צריך ללמוד פה, ואז אחר כך אפשר לחזור לשם, מן הסתם יהיה יותר, אפשר קצת יהיה להבין דברים, בעזרת השם. יש... אני יודע, ספרים, מפרשים ספציפיים שאפשר למצוא שם... הרמה, לא? מי? הרמה? הרמה מכאן או הרמה... מה? לא, בימה א' בסוף, שיש איזה חיבור על המשכן, על המקדש. יש לו על הקורבנות, תורת העולה. אבל לא יודע אם זה לא על מציאת המשכן, לא, לא יודע. יש ברמחל, יש ברמחל, אני חושב, כמובן בזוהר, צריך להסתכל גם בזוהר, בקיצור צריך לעיין, לא, אני לא, לא יודע, לא מספיק, אני ככה, כרגע כאילו, במעט זמן שאני זה, אני מערי, אני לא, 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 לא רואה כמעט שום דבר אחר. בעזרת השם. נגיע גם לזה. בסדר. שר כוח. שר כוח, ברוכים תהיו, כל טוב.